עם ישראל שומר על מסורת החגים מימים ימימה. אין בית בישראל שלא מכיר את המנהגים הרשמיים והפחות רשמיים. בפרוס החג הבא עלינו, אנו נוטלין את המתנה שהבאנו ומפתירים. למה בכלל אנחנו מביאים להם משהו? תזכיר לי מה הם הביאו לנו פעם קודמת? היי! בעדות מסוימות נהוג לקבל את פני האורחים ולומר... למה? אתם מאחרים. והמהדרין מוסיפים... תמיד. ומצווה עלינו לערוך סעודה מפוארת ולא להפסיק לערוך השוואות. אמא שלי מכינה את זה הרבה יותר טוב. וכמובן, מצווה להכניס לא רק אושפיזין, אלא גם בקטנה לאחותך. החגים האלה סיוט עם העבודה. מזלך שאת לא עובדת. אז ברוך השם, יש לנו הרבה על מה להתווכח בחגים. אבל עם רידיפיין מיט, בשר חדש שמתאים לכולם, יש סיבה אחת פחות. אבל זה כן בשר. זה לא בשר. אין מצב, זה בול אותו הטעם. למה את לא מאמינה למה שאומרים לך? תמיד.